USA Expert, מי שלא מכיר אותי, אני עובד בקליבלנד מעל 5 שנים, תקופה ארוכה כבר, והחלטתי קצת לחלוק מהידע שלי, מהניסיון שלי, קצת אולי בסדרה של וידאוים, קצת פוסטים, נראה איך זה מתקדם, בשביל קצת להשאיר את הידע של חברי הקבוצה. מה שמייחד אותי, אני הרבה מהנכסים שלי ושל משקיעים מנהל לבד, ואפשר ללמוד מזה הרבה מאוד, וברור ש-98% מהחברים משתמשים בשירותים של חברת ניהול, אבל עדיין הנושא שאני רוצה היום לעבור עליו, שהוא איך למצוא דייר טוב, הוא מאוד חשוב להבין אותו גם כשעובדים כמובן עם חברת ניהול כמו שרובנו עושים. אז ולמה זה חשוב? כי ברגע שנבין את הדברים המהותיים יהיה אפשר לדרוש את זה מחברת הניהול ולקבל נתונים לפני שנכנס לנו דייר לנכס. אז מה הם הדברים החשובים כשבאים לבחור דייר? כשדייר מגיע לנכס, מתרשם מהנכס ומחליט שהוא מעוניין להתקדם בהשכרה של הנכס, הדייר ממלא טופס שנקרא Rental Application Form. בטופס הזה הוא בעצם רושם את השם שלו, את מה הקרדיט סקור שלו, מה הטלפון שלו, מה האימייל שלו, נתוני בעל הבית הקודם, אם היה לו בנקרפסי, אם היה לו אביקשן. זה טופס מאוד חשוב, נותן לנו הרבה מאוד מידע על הדייר. כמובן שהדייר כותב את המידע הזה, אנחנו צריכים לבדוק אותו, אבל זה השלב הראשון. אנחנו מקבלים Rental Application Form. עכשיו, השלב הבא, הרבה פעמים יכול לבוא מישהו למלא Rental Application Form, אבל לא בטוח אם הוא רציני, אם הוא לא רציני, אם הוא מעוניין, לא מעוניין. אנחנו דורשים מנוהל לפעולות אקטיביות שיוכיחו שהוא מעוניין, וגם כדי לדעת את הנתונים עליו. והדברים המרכזיים הם הכנסה וקרדיט סקור. מה הכוונה הכנסה? הכנסה ממש דורשים שייתן לנו צילום של התלוש משכורת שלו. בארץ זה לא כל כך נהוג, בארצות הברית אין עם זה בעיה, וזה מאוד נהוג. אז אנחנו דורשים לראות את רמת ההכנסה של הדייר. זה מאוד מאוד חשוב, צריך לדרוש שהדייר ירוויח בערך פי 3 משכר הדירה, כדי לוודא שיש לו מספיק כסף. אם לדייר אין כסף, אז אנחנו בבעיה. דבר הבא זה קרדיט סקור, דוח של קרדיט סקור. קרדיט סקור זה מספר מ-0 עד 850, מזכיר קצת פסיכומטרי, שבעצם אומר מה הביסוס הכלכלי של הדייר, מתבסס על זה, האם הוא החזיר את ההלוואות שהוא לקח מבחינת כרטיסי אשראי, הלוואות, כל הדברים האלה. כמה שמספר יותר גבוה, זה יותר טוב. 600 זה כבר מתחיל להיות סביר לאזורי מעמד ביניים. פחות מזה צריך להיזהר. אז זה גם כן מאוד חשוב. אפשר גם להוציא דוח ממש מפורט, נדבר על זה אולי יום אחד, איך קוראים כזה דוח של קרדיט סקור, איך אפשר להשיג אותו. זה מאוד מעניין. הדבר הבא שאני עושה, רשום פה בעל הבית הקודם והתרשמו. אבל בוא נלך לפי הסדר עוד הפעם. Rental Application, כל הנתונים, מעביר תלושי משכורת הכנסה, מעביר קרדיט סקור, ונניח שכל זה נראה בסדר. נניח שנתונים נראים בסדר, ברנטל אפליקיישן אנחנו לא רואים אביקשן או בנקרפסי או דברים חריגים, אנחנו רואים שהוא מרוויח יפה, נחמד, מספיק לנו, אנחנו רואים שהקרדיט סקור שלו, סליחה, הקרדיט סקור שלו סביר. השלב הבא זה בעצם התרשמות. מה אני עושה? אני מדבר עם הבן אדם בטלפון. זה מאוד מאוד חשוב, זה קצת ניסיון, אבל עדיין בשיחת טלפון אפשר לקבל רושם, אפשר להבין מול מי אנחנו מדברים, קצת לחקור את הבן אדם. יכול להיות שבהתחלה זה אולי קצת יותר קשה להבין מי נגד מי ומה, אבל דייר שהוא גרוע, בדרך כלל בשיחת טלפון, גם מי שבלי ניסיון, יבין שיש פה בן אדם שמשהו לא מסתדר, משהו לא עובד. אני היום מצליח די לזהות אותם די מהר, אם הם דיירים טובים או לא טובים, על פי שיחת הטלפון. בדרך כלל זה רבע שעה שיחת טלפון. נניח שכל היה בסדר, והתרשמתי והכל היה בסדר, אני דואג לדבר עם בעל הבית הקודם. זה כתוב ברנטל אפליקיישן פורם. אני דואג לדבר עם בעל הבית הקודם, לשאול אותו איך היה דייר. האם הוא שילם בזמן, האם יש לו בעיות מיוחדות. עכשיו, גם פה צריך להיזהר בשיחה עם בעל הבית הקודם, כדי שלא יעבדו עלינו איך אני יודע שזה באמת בעל הבית הקודם, ושהוא לא נתן לי את הטלפון של החבר שלו, ויש שם קומבינו. היום אחד מדבר גם על זה, יש שיטות, פיתחתי שיטות להתגבר על זה, אבל בכל אופן, כל הרשימה הזאת עוזרת לצמצם למינימום את הסיכון ליפול עם דייר גרוע.
למינימום. עכשיו, איך זה מתקשר לחברת הניהול? הרי אנחנו עובדים עם חברת הניהול. חשוב להבין את זה בשביל לנסות לבקש מחברת הניהול את כל הפרמטרים האלה לפני שהם מכניסים לנו דייר לנכס. יכול להיות שחברת הניהול תגיד, לא, אנחנו לא מוכנים, אין לנו זמן לזה, יכול להיות. אבל עצם העובדה שאתם מראים מעורבות, שאתם מראים ידע, כבר יזהרו להכניס לכם דייר גרוע, כי אומרים, אוקיי, יש פה מישהו שמבין עניין. אם תצליחו כן לקבל את הנתונים האלה, וכן לעשות לפחות חלק מהדברים האלה, אתם בעצמכם תוכלו להוריד את הסיכון לדייר גרוע, שזה דבר די מהותי. וסיכון שאנחנו רוצים להימנע ממנו עד כמה שניתן, ולכן זה חשוב. אז יופי, אז עד כאן שמחתי הפעם מוידאו קצר, קצת לחלוק איתכם כמה טיפים, יניב, תודה רבה, נתראה.